דברים טובים, דברים טובים. כתבו לי שאין צבועות כמוני, תתעסקי בצום חיים, אני מתעסקת בצום חיים. Love you, בן, מישהו פה כותב של love you, מי שהיא. אני חושבת, אני גם רוצה שהוא יזכה, אני מאוד מקווה. מה? אני שומעת הרבה פרידה, קשה לי להאמין שפרידה תיקף. היא פרידה... גם לי קשה. גם לי קשה להאמין. היא פרידה לא עשתה כלום בבית. מה אתם חושבים על על מה שהיא אמרה על חיים? מה היא אמרה שהוא מאוהב בה? מה היא אמרה? לא, היא לא אמרה שהוא... לא, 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 אורית, בוא נדבר על דברים אחרים. בואי ננסה לא לדבר על האח הגדול. כאילו, אנחנו כל הזמן, אנחנו נופלים שם ללשון הרע ורכילות ובלבל. זה לא לשון הרע, אני אומרת מה ש... זה לא לשון הרע, מאמי. אנחנו מדברים על מה שאנחנו רואים. איך ההפקה מוציאה אותה. מה שאנחנו רואים? מה הסוד שאנחנו רואים לשון הרע? ישמעו, גם בסוף, כמו שאת אומרת, יש שם מלא עריכה, ואפשר להוציא מכל בן אדם מה שרוצים, נכון, והם עושים את זה, נכון. אולי מדובר באורחים לא פחות מגאונים שם. מה לי, איזה יפה? ממש יפה, ממש. כן, ברק לי, יפה, אני לא יודעת. איזה משקפיים דפקת? איזה משקפיים דפקת? איזה משקפיים שם, אמרתי לך, נשים לשידור. נכון, נכון. זה של בוצ'י, בוצ'י? אורן לאב עלה פה לזה. כן, אורן מת על אורית.